שלום, שמי יריב מזור, בו מלונות, אני עוסק בהזמנת בתי מלון בעולם. מציע כאמור בתי מלון בעולם, בין היתר באסיה, במקרה הזה אנחנו מדברים על וייטנאם. אני מאוד נהנה מהפורום, אני חושב שהוא מאוד חיובי, הוא משפר את הקשרים ויוצר קשר בין אנשים השונים העוסקים בתחומים השונים באסיה. ומדיום נטוורקינג מצוין, ואני מאוד ממליץ.